זיו, התעייפת כבר? מה? התעייפת? יאללה, בוא נראה אם זה מספיק, זהו, תוציא את זה. אתה רוצה עוד סיבוב? תעשה עוד סיבוב. תעשה עוד שתי סיבובים, לא? עכשיו תוציא את הברגים לשם, לא? אלה? איך? זה קשה? נכון. תוציא אותו. תוציא עד הסוף. בוא רגע, תרגעת ממנו. מה, אם זה קשה לך? לא. יופי, אז תיקח. הנה, הצלחתי. לא, אז תיקח את זה. רגע, רגע, קח את זה. רגע. קח את זה. קח את זה. הנה, הצלחתי פה. את זה, את זה, לא, לא, את זה. תדחוף ככה. בדיוק, יפה, הנה, אתה רואה? יפה. חזק! זהו, נראה לך שכבר אתה יכול ביד. אתה יכול להוציא את זה, תוציא את זה. עכשיו תמשיך עם האצבע. עדיין קשה לך? תראה, תראה, סתכל, אם אני דוחף את עצמי פנימה. תנסה עכשיו עם היד. אתה לא יכול עדיין. אוקיי, אז בוא נשתמש בזה. תיזהר, כי אני תחת חולים, תעזב אותו, אחרי זה ניקח אותו. תקום, תעמוד, תעמוד, תעמוד. תשחוט, עכשיו תדחוט, תוציא את העצמי. לא, תעמוד בעמידה, אבל ותתכופף. כן, ככה, שרים פה, בדיוק. תרים, תרים אותו, תרים, תרים. גלגל אותו לאחורה שם. יאללה, תשכיב אותו אתה רוצה שאני אעזור לך להרים את זה לברגים? תסתכל, יש כיוון, תראה. שם. עכשיו שאתה סוגר, צד שני אתה צריך לסגור, נכון? שם. לא, ככה, לא, לא ככה, אתה רואה? כן. לאיזה צד? ככה, צד שני, בדיוק, כן, צד הזה, לא, צד הזה, כן. איך זה מתחבר לפה? ככה, אתה סובב, הוא יתפס בסוף. הכל שחור. זיוי, איך הולך? הפאנצ'ר הראשון שלך, אני מסריטה אותך. פעם הבאה שיהיה לי פאנצ'ר, אתה תדע לבד? יאללה, יש לך עוד שלושה ברגים שם.